chez Q של, אנחנו נוסיף של Q של X, זאת אומרת Q של X זה פי תג של X, אוקיי, אצלנו, אוקיי, אז אנחנו נוסיף שהוא שלילי, אוקיי, זאת אומרת שהמקדם של Y תג, המקדם של Y תג הוא שלילי או שווה לאפס, אוקיי? אפשר שני הדברים. אז אם זה המקרה, אז אם יש לנו אלפא 0, אלפא 1, אלפא 0, אלפא 0, אז זה הסוף של הטוש, אלפא 0, אלפא 1, אלפא 0, אלפא 0, אלפא 1, שהם שלילים, ובטא 0, בטא 1, שהם חיוביים. אוקיי? אני מזכיר שהתנאים כאן זה אלפא 0, אלפא 0, אלפא 0. אוקיי, אולי רק רגע, אני הולך לחפש טוש אחר. אוקיי, אני ממשיך עכשיו עם טוש אחר. כנראה שאני צריך לפתוח משהו, אז אני צריך אוקיי, אז ננסה בכל זאת לסיים עם הטוש הזה ואחר כך אני אחליף אותו. אוקיי, אז יש לי שני התנאים האלה, בכל זאת אתם יכולים להסתכל, כמעט סיימנו, אתם יכולים להסתכל בחומר עזר. אוקיי, זה משהו קצת, זה משהו שהוא ממש מפורט. אוקיי, אם אתם זוכרים על התנאים הרגולריים, אוקיי, אני כותב את התנאים הרגולריים, זה היה, אולי אשתמש בכל זאת בטוש השני, אז יש לי אלפא 0, זה יותר טוב. אוקיי, אז יש לי, אם אתם זוכרים, אלפא 0 y של a, פלוס אלפא 1 y תג של a, שווה ל-0, ואלפא 1 y של b, פלוס, סליחה, בטא 0 y של b, פלוס בטא 1 y תג של b, שווה ל-0. אוקיי? אז אנחנו רואים, אוקיי? אנחנו רואים למשל, אוקיי, דוגמה של הדבר הזה, דוגמה, אוקיי, זה בדיוק אם יש לנו מה שראינו, y של 0 שווה ל-0 ו-y של l שווה ל-0, אוקיי? למה? שכאן יש לנו אלפא 0 שווה ל-1, אלפא 1 שהוא שווה ל-0, אוקיי? שאין נגזרת, בטא 0, בטא 0, בטא 0, זה ממש סוף הטושים, נשתדל אולי לכתוב עוד משהו אחר. אני מקווה שזה לא יהיה כל כך מובן, אז אני אכתוב את זה עוד פעם, סליחה. אני אכתוב את זה שממש יהיה אפשר, כאן זה הופך להיות ממש קשה להבין מה שאני כותב. אוקיי, אז אלפא 0, אני צריך לקנות סוג האלה של אלפא 0. אוקיי, אני אכתוב את זה, זה לא משהו כל כך יפה, אבל אני אכתוב את זה עכשיו בירוק. אז אלפא 0 y של a, פלוס אלפא 1 y תג של a, אוקיי, זה סוג של תנאים, ובטא 0, סליחה, זה ב-0 כאן, אוקיי, וכאן זה בטא 0 נגיד y של 1 פלוס בטא 1 y תג של 0, וכל זה, שניהם צריכים להיות שווה ל-0. אוקיי, אז אנחנו רואים שעם התנאים כאלה זה מתקיים. אוקיי, למה זה מתקיים? וזה הכללה, התנאים האלה רגולריים, זה הכללה שהתנאים שראינו במשוואת חום. אז למה זה אפשר לעשות את זה? אפשר לעשות את זה, למה זה מקרה כזה? שאם מסתכלים, אז יש לנו אלפא 0 שווה ל-1, אלפא 1 שווה ל-0, בטא 0 שווה ל... בטא 0 שווה ל-1 ובטא 1 שווה ל-0. לכן אלפא 1
זה 0, לכן זה מקיים את התנאי הראשון שזה שווה או שלילי, זה שווה ל-0 או שלילי, ובטא 0, בטא 1, אוקיי, אז מה זה יהיה? אוקיי, אז זה יהיה גם 0, ואז זה יהיה חיובי, אוקיי? אז עכשיו אנחנו, זה דוגמה, אוקיי? עשיתי דוגמה כדי שזה יהיה קצת יותר מובן, אוקיי? זאת אומרת שלקחנו כאן, כן, אני רק מזכיר מה שעשיתי, לקחתי y של 0 שווה ל-0 ו-y של 1 שווה ל-0, אוקיי? ואז אם מסתכלים למקרה הזה, אז נמצאים בתנאי שפה רגולריים, וגם זה מקיים את שני התנאים האלה. אוקיי? לכן נמצאים בתנאים של שטורם-לוביל. אז מה אומר את המשפט של שטורם-לוביל במקרים האלה? אוקיי, זה דוגמה. נחזור על הדברים האלה, אוקיי? זה רק להמחיש קצת את הדברים. הבנתם מה שעשיתי, אני נתתי את התנאים כאן, ש-Q של X צריך להיות, שהוא פיתק של X הוא צריך להיות שלילי או שווה ל-0, ואלפא 0, אלפא 1 צריכים להיות שווה יותר, זה צריך להיות קטן או שווה ל-0, ובטא 0, בטא 1 צריך להיות חיובי או שווה ל-0. וראינו שמקרה של y של 0 שווה ל-0 ו-y של 1 שווה ל-0, זה המקרה הזה. אוקיי? זאת אומרת, זה המקרה שאם כותבים במקום 1 L גדול, זה אותו דבר, וזה המקרה שהגענו אליו כשחקרנו במשפט חום עם תנאי שפה הומוגניים. אז מה אומרת המשפט? זה יהיה בלי ההוכחה. אז מה שהוא אומר, אוקיי, אז המשפט הזה בתנאים האלה, אוקיי, אז למדה חייב להיות חיובי או שווה ל-0. זאת אומרת שהוא לא שלילי בעצם, אוקיי? אז זה הדבר הראשון, אוקיי? חוץ מזה, אם זה למשל, אתם יכולים להסתכל על זה, אז אם זה חד צדדי, אתם יכולים להסתכל על זה, נשתמש בזה, אבל ממש בסוף ההרצאות, אז אם יש לנו במקרה החד צדדי ימני, אז יהיה מספיק שאלפא 0, אלפא 1, הוא יהיה שלילי או שווה ל-0. אוקיי? זה משהו שנשתמש ממש קצת בסוף, ושאם אתם לא יודעים ואתם משתמשים בזה בלי כל כך להזיק, זה יהיה בסדר. אבל זה דברים האלה שעשינו כאן, זה חשוב מאוד לדעת, ואם אתם משתמשים בזה, וזה יכול להיות הרבה יותר מהר להוכיח כמו בתרגילים הראשונים שעשיתם עם רומן, אז שאם אתם רוצים להוכיח שהוא לא יכול להיות שלילי, אז זה עם התנאים האלה שהם די פשוטים, אז זה נותן לכם שלמדה חיובי. להיזהר, זה לא עובד למשפט עם תנאים מחזוריים, אבל למשפט עם תנאים מחזוריים יהיה לנו משפט מדויק שמסביר את הכל. אוקיי? נעשה את זה בהמשך. וגם נוכיח אותו, זה יהיה מקרה ספציפי, נראה, אבל עכשיו אנחנו מסתכלים על המקרים הרגולריים, וגם אמרנו שיש גם חד צדדי ימני וחד צדדי לא ימני. אז עכשיו, זה רק במקרה, עכשיו לסיים את זה, אנחנו צריכים להסתכל, ממשיכים בתנאי שפה רגולריים, אוקיי? תנאי שפה רגולריים, אז אפשר לדעת בקלות מתי למדה שווה ל-0 ערך עצמי, אוקיי? ערך עצמי, אם ורק אם. אז יש שני תנאים שצריכות להתקיים, אז הראשון זה Q של X שווה ל-0, אוקיי? זה א', ב' זה אלפא 0 שווה ל-0, וג' שריר בטא 0 שווה ל-0. אז ממש שריר את שלושה התנאים האלה. אז דוגמה זה תנאי נוימן. דוגמה זה אם אני לוקח y שני תגים פלוס למדה y שווה ל-0, y תג של 0 שווה ל-0, ו-y תג של 1 שווה ל-0. אז כאן
למדה שווה אפס לערך עצמי. אוקיי? אז יש גם העובדה של למדה חיובי בצורה כללית, ויודעים, לפי מה שאמרנו ממש לפני כן, ראינו זה תנאים רגולריים, זה בעד שטורמלוביל רגולרי, אז המשפט הוא אומר שלמדה הוא חיובי, ואו שווה לאפס, סליחה, שכאן הוספתי ללמדה שווה לאפס, אוקיי? זה מה שהוא אומר. אבל אפשר לדעת גם במקרים האלה, בצורה קלה, על ידי שימוש במשפט הזה, גם אם למדה שווה לאפס לערך עצמי. בדרך כלל אפשר גם לעשות את זה על ידי חישוב, ואני בטוח שכבר עשיתם את זה עם רומן בתרגילים, והדוגמה הכי פשוטה, נחזור על זה, זה תנאי נוימן. אוקיי? תנאי נוימן, זאת אומרת שזה מצב שכיח בפיזיקה, שיש לנו תנאי שפה על הנגזרות. אוקיי, אז סיימנו את הפרק הזה, ובהמשך אנחנו נראה עוד דברים, דוגמאות, וגם נראה טורי פוריה מוכללים, ואיך לקבל פיתוח פוריה כאשר זה טור פוריה מוכללים, זאת אומרת לפי הפונקציות העצמיות שהגדרנו כאן. זאת אומרת שזה יהיה הכללה של טורי פוריה רגילים שעושים, שהפונקציות העצמיות הן קוסינוס x, קוסינוס 2x, קוסינוס 3x, או סינוס x, סינוס 2x, סינוס 3x, אם זה פיתוחים לפי הקוסינוסים והסינוסים, או לקחת את כל זה, אחד קוסינוס, סינוס וקוסינוס 2x וכולי, ראיתם את זה בטורי פונקציות, ואצלנו נראה שבעצם זה פונקציות עצמיות המתאימות לסוג הבעיות האלה, אבל נראה את זה בהמשך. וזה סוף הפרק.